Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. ההוראה שלי הייתה כך. My instructions were as follows. As a matter of principle, all those who arrived in Eichmann's transports were to be exterminated, and this operation of his brooked no delay, not even for a single hour. When the first transports reached Auschwitz, Eichmann himself arrived with them. כדי לסיים את פרשת השלדים של שטרסבורג. כנראה שהשלדים סופקו, או יותר נכון האנשים לתעשיית השלדים סופקו. כיצד ואיך ומי איננו יודעים. אבל אנו יודעים שכאשר צבאות בנות הברית התקרבו לשטרסבורג, גברה הדאגה בחוגי האס-אס מה לעשות בשלדים, ובעיקר מה לעשות בגופות האנשים אשר טרם הספיקו להפוך לשלדים, אשר כבר המיתו אותם למטרה זאת, אבל את הבשר עוד לא הסירו מעל עצמותיהם. יש לנו מסמך מספר 914 מ-5/9/44. סיברס כותב לברנט, על פי ההצעה מ-9/2/42, הוא מזכיר את האסמכתה שהיא בפניכם, הוטל על אס-אס שטורמבנפירר פרופסור הירש איסוף שלדים. לרגל ההיקף של העבודה המדעית הקשורה בזאת טרם נסתיימה עבודת השילוד. במקרה ויש לקחת בחשבון את הסכנה הנשקפת לשטרסבורג, ובהתחשב עם הזמן שהיא נדרש בטיפול באוסף הנמצא במרתף הגוויות האנטומי, מבקש הירט הוראות לגבי 80 חתיכות. הוא יכול לעסוק בהורדת הבשר, אנטפליישונג, ובזאת לטשטש את הזהות, אך חלק מהעבודה כולה יהיה לשווא, ויהיה הפסד ניכר לאוסף המיוחד במינו זה, כי אי אפשר לצקת... הפסד מדעי ניכר, הוא כותב. תודה, אדוני. Ein großer wissenschaftlicher Verlust. אי אפשר יהיה לצקת הומינית, אינני יודע מה זה הומינית, כנראה שזה איזה טרמין טכני. אוסף כאין זה כשלעצמו אינו מעורר תשומת לב. יהיה ניתן להצהיר על חלקים רכים שנותרו כאילו אלה נתקבלו משאריות גוויות ישנות שנעזבו על ידי צרפתים ונמסרים לשריפה. כלומר, הבעיה היא מה לעשות. אם להפוך את כולם לשלדים, אז אפשר לומר זה אוסף אנתרופולוגי, זה אינו מעורר חשד. אם יישארו חלקים רכים, אפשר יהיה לומר לצבא בנות הברית שייכנס לשטרסבורג, שאלה עוד גוויות ישנות
עוד משנת 40 מלפני כניסת הגרמנים ונשארו לשריפה. כתב 1368. אבל הם לא הספיקו לטשטש את העקבות, וכאשר נכנס הצבא המשחרר לשטרסבורג הוא מצא שם את הגוויות. ויש לנו העדויות ממשפטם של קרל ברנדט ואחרים אשר הואשמו גם באוסף הזה. 1050 שלנו היא עדותו של אנרי פייר הצרפתי. אנרי פייר. אנרי פייר. כן, כך שם המשפחה שלו. הוא עבד במכון של דוקטור הירט. צרפתי? צרפתי, כן. בתור מה הוא עבד שם? הוא היה אסיר והוא עבד שם. אני מבקש את בית המשפט לקבל את עדותו כראיה. כן, דוקטור סרווציוס, יש לו מה להעיר? Nein, ich war bei der Vernehmung des Zeugen zugegen und habe keinen formellen Einwand. לא, אני הייתי נוכח בשעת חקירתו של העד הזה ואין לי התנגדות פורמלית. זה יהיה תו 1369. כן. ובכן, אנרי פייר מעיד שהוא עבד במכון, שהוא זוכר 3 משלוחים של גופות שהגיעו אליהן אל המכון כשהיו עדיין חמות. הן היו של יהודים. הוא רשם לעצמו מזרועותיהן, וחלק מהגופות נשמר ונמצא על ידי בנות הברית. הוא זיהה אותם. שאלו אותו מניין לו שאלה הומתו במתכוון בשביל האוסף, והוא אומר כך: בטרם ניגשתי לשימורים של אותם 86 קורבנות, שימרתי לפחות 250 שבויים רוסיים ופולנים אשר מתו עקב היחס הרע במצודת מוציק. זה מספיק על כל פנים להוכיח לך כי אני מכיר את ההבדל בין מוות באלמות לבין מוות טבעי. ואחר כך הוא מספר כיצד ביקר אצל פרופסור הירט. הוא היה קצין בכיר, והראיה יש לו נהג משלו. הגוויות ממחנה מוציק הגיעו עם תעודות פטירה. ל86 קורבנות אלה לא הייתה כל תעודת מוות. עדותו של סיברס עצמו בעניין זה היא 912 שלנו. אני מבקש לקבל גם אותה כראיה. סיברס אינו בחיים. אני מקווה שהסנגור יזכור גם אותו ואת עדותו. זה היה באותו המשפט. זה תו 1370.
אם יש לו פה משהו להעיר, דוקטור סבציוס? Nein, ich habe keinen formellen Einwand. לא, אין לי התנגדות פורמלית. כן. אני רוצה להפנות תשומת לב בית המשפט רק למספר קטעים. בעמוד 5776 נאמר כך: עתה מופיע המסמך הבא NO116, מכתב מאת ברנד אל איישמן. מדוע אם כן היה עוד צורך במכתב מסוג זה אל איישמן, אשר הלא היה ראש מחלקה במשרד הראשי לביטחון הרייך, אם גליקס כבר הכיר בפקודה זאת? גליקס הלא היה האיש הממונה על כל מחנות הריכוז. זה שואלים את סיברס, ותשובתו: גליקס שלחני לאיישמן, אשר עד אז היה בלתי ידוע לי לחלוטין. איישמן קיבל אמנם ידיעה טלפונית מגליקס, אולם הוא אמר כי דרוש לו עוד גם מכתב מאת הימלר או ממטהו האישי, ובעקבות זה נכתב אז מכתב כזה. שאלה: ובמה דנת איפה בעצמך עם איישמן? מסרתי לאיישמן את הדוח, את הנתונים של הירט, ואמרתי לו כי עובדיו של הירט רוצים לבצע בדיקות אנתרופולוגיות, והוא איישמן יועיל נא לאפשר להם את התנאים המתאימים באושוויץ בהתאם להוראותיו של הימלר. בעמוד 5787 הוא נשאל על הדוח של דוקטור בגר בקשר לעבודה באושוויץ, אם הדוח הגיע לידיעתו, והוא אומר כן. בגר חזר מאושוויץ והודיע כי הוא הפסיק שם את העבודות מפני שפרצה מגפה באושוויץ, והצהיר כי עליו לדווח על כך ל-RSHA במשרד הראשי. לא במשרד הראשי, אלא ל-RSHA כמשרד הראשי. כמשרד, סליחה אדוני. הראשי. כן, RSHA. המסמך הבא שלנו, אשר אני מגיש אותו רק כדי לזהות את תמונות האימים של הגוויות אשר צבא בנות הברית מצא בשטרסבורג, אלה שסופקו לתעשיית השלדים. זה 790 שלנו. זאת היא חקירה של מפקד מחנה ברגן-בלזן, קרמר, שאינו בחיים, הוצא להורג. ותעודה רשמית של המשטרה הצרפתית. אולי ניקח אותם אחד אחד. אז פה יש תמונות, פה יש מה זה של קרמר? זה מצורף לחקירתו של קרמר. התמונות? התמונות הוגשו לקרמר כן. בשעת החקירה, ולזיהוי נוסף שלהן משמשת תעודה של אדון אוז'ן הלפר, קומיסר פרינסיפל דה פוליס ג'ודישייר שטרסבורג. גם היא מזהה את התמונות. ראש ענף החקירות במשטרת שטרסבורג. עדותו של קרמר דרושה לנו מפני שיש פה תיאור מדויק. אבל סליחה, אמנם זה פרט טכני, אבל צריך לברר איך יש לכם שם, אני רואה על השולחן מספר תמונות, כן. ויש לכם העדות של קרמר, איך זה מתקשר עכשיו? קרמר העמית את האנשים.
כן, כן, אני מבין, אבל אדוני, ברגע זה למשל לוקח מהדק ומצרף את התמונות לתעודה. לא, אני אפרק את המסמך לשניים, כן. אז זה יהיה יותר פשוט. כן. אלא שאצלנו זה מצורף מסיבה טכנית, שזה NO 807, וכך הוא היה מצוי בתיקי יד ושם יחדיו. כלומר, עדותו של קרמר, האישור הצרפתי והתמונות היו מסמך אחד. אבל יש איזה סימון על התמונות עצמן? יש תיאור התמונות עצמן באותו NO. תיאור 21 תמונות. לגבינו, העימות הוא של מר בר שלום מן הסליל של יד ושם כמובן. זה אחד המסמכים שהוא נשבע על אמיתותם. על הצילומים עצמם? בתוך כל המסמכים שהוא זיהה אותם. כן, כן, אני מבין. בוודאי, על המסמכים עצמם. טוב, אז ניקח אותם לחוד, אם כן. בבקשה, כבודו. ובכן, זאת היא עדותו של קרמר בפני בית המשפט הצבאי האמריקני. לא כל כך. סליחה. זאת היא חקירתו של קרמר בשטרסבורג. זה היה מוצג במשפט ברנט. עוד אחד לפצע, אוקיי? 74. כן. כן. גם זה אני חושב. לא, הלפה, זה בסדר. כן. תרגום אנגלי של הלפה. עדות קרמר במשפט הרופאים, כן? במשפט הרופאים, נכון? במשפט הרופאים. בתו 1371. אני מניח שאם דוקטור סמאצוס אינו מעיר לגבי ההערות האלו, הוא מסכים להגשתן. אני יודע, אני יכול גם לפנות כל פעם אליו. מה בדבר העדות הזאת? Ich habe diese Erklärung von der französischen Richtung gesehen und auch die Bilder. Ich habe keine Ahnung. אני ראיתי את ההסברים, ההצהרות האלה של השופט הצרפתי וגם את התמונות, ואין לי הסתייגות. כן, תו 371. כן, עכשיו מה יש לו עוד? עכשיו האישור של איש המשטרה הצרפתית בצרפתית ובתרגום לאנגלית עם פירוט התמונות והתמונות עצמן, גופות האנשים אשר נשתמרו בפורמלין בדרגות שונות של בצורות שונות של המתה, אשר סופקו
באמצעות הנאשם לשם המתה לתעשיית שלדים בשטרסבורג. 21 תמונות. נושאים סימפטיים. איפה הם נהרגו? פה כתוב תסלח לי כבודו? איפה הם נהרגו? בשטרוטהוף, כן? כן, בשטרוטהוף. שטרוטהוף. לא, שטרוטהוף, זה מחנה אחר, זה על יד נצוויילר. זה לא שטרוטהוף על יד דנציג. שטרוטהוף היה חלק ממחנה נצוויילר. כן. קרמר מתאר את זה בעדותו, אני רציתי לחסוך לבית המשפט את הקריאה של הפרטים המזעזעים האלה. זה תו 1372. אתם פה, הם באותו הסדר כמו שהם נזכרים בפירוט הזה? התמונות? היו צריכות להיות, אדוני, כך ארוכות, אבל בית המשפט שואל אותי להגיד הן או לאו, קשה לי להצהיר. אני ביקשתי שכך זה יוכן. טוב. אני מקווה שהוא כאן. טוב. עכשיו, מכיוון שאין התנגדות להגשת העדות של רייבסקי, אני אבקש את בית המשפט לקבלה. עכשיו רק קצת למצוא אותה. פרופסור רייבסקי? הוא עכשיו פרופסור, כן. אבל פה הוא סתם מופיע כעד. זה בוורשה, כן? בוורשה. זוהי עדותו המאושרת. הקטעים שאני מסתמך עליהם, בית המשפט ימצא ב-1273 שלנו, שכבר הוגש. אני חושב נצטרך שם לעשות איזה סיבוב. 1356, 1356. שהוגש הבוקר. הבוקר, תודה רבה אדוני. 1356. נקרא לזה תו 1356 א'. כן, רייבסקי אומר כי הוא נאסר ב10 למאי 40 בעד זה שהוא חגג את השלישי למאי, זה היה החג הלאומי הפולני, שהוא היה מנהל גימנסיה בוורשה. שהוא נשלח לאושוויץ ב-22 לאוקטובר 40 והיה שם עד אוקטובר 44. עבד שם באופנהמשטובה פוליטישע אבטיילונג, כלומר במחלקה הפוליטית. בעמוד 174 הוא אומר כך: בכל הנוגע לטרנספורטים המוניים, אלה לא הגיעו עם תופסים של שאלונים אינדיבידואליים, אלא הגיעו רק רשימות של הטרנספורטים השלמים, ואחר כך הגיעו כרטיסים עם השמות. החל ממרץ 42 החלו טרנספורטים של RSHA,
ולמשרד הייתה נגרמת עבודה רבה מדי כדי לרשום את הקבוצות באופן אינדיבידואלי. אתה יכול לתת את התרגום העברי של 1356. לפיכך ניתנה הוראה להכין חותמת ולחתום בה את כל הגיליונות עם הנתונים שבספרות אשר אני מגיש כעת לבית המשפט. על הכרטיסים היו הכתובות דלקמן: RSHA 4B4A, ומתחת לזה Juden aus Frankreich, Belgien, Holland. יהודים מצרפת, בלגיה והולנד. 4B4A 2093 אלכסון 42G אלכסון 3913 Juden aus Deutschland. יהודים מגרמניה. 4B4A 2927 אלכסון 42G אלכסון 1148 Juden aus Griechenland. יהודים מיוון. 4B4A 3013 אלכסון 42G אלכסון 1310 Juden aus Kroatien, Juden aus Protektorat, Juden aus Theresienstadt, Juden aus Rumänien, Juden aus Ungarn, Juden aus Italien. יהודים מקרואטיה, יהודים משטח החסות, יהודים מטרזין, יהודים מרומניה, יהודים מהונגריה, יהודים מאיטליה. לאחר מכן, 4B4A 2093 42G אלכסון 39 Juden aus GG, זה גנרל גוברנמנט, und ביאליסטוק. ולבסוף, בסוף אנו רואים פולנים 4B4A 3666 אלכסון 42G אלכסון 1505 פולן ארין. צריך להיות ארייר. כתוב אריה, צריך להיות אריה ודאי. פולין, לא יהודים. זה בכלל לא מובן, נכון? מה זה ארייר ל-4B4? זה מיד יובן אם נקרא את הפסוק הבא. בעצמי ראיתי את הסימן הזה על מסמך מזמושט, כי הרי זמושט עבר דרך אושוויץ. אלה הם האוסזידלונגן, אדוני, של פולנים, ש4B4 המשיכה לטפל בהם כיורשת של 4D4 במסגרת פינוי השטחים ששולבו לרייך מן האוכלוסייה הפולנית כדי לפנותם לפולקסטאץ'. התובע הכללי שואל את העד: הטרנספורטים הפולנים המיועדים להשמדה בגז ללא רישום, היה להם אותו מספור כמו היהודים? העד עונה כן. אבל אני רואה שאלה זה לא היה אומזידלון, אלא הם נשלחו לתאי הגזים, הוא אומר. כן. תסלח לי, כבודו, לא הבינות את השאלה. אני זוכר שבזמן ידוע המחלקה של הנאשם טיפלה גם באומזידלון של פולנים. כן. אבל נדמה לי שזאת הפעם הראשונה שאנחנו שומעים, נאמר, טענה שהוא עסק גם בהשמדה של פולנים. אנחנו מדברים כאן על שילוח פולנים. לא, אבל אחר כך כתוב... היו גם טרנספורטים פולנים שהושמדו. אלה לא נשלחו על ידי המחלקה של איישמן. אבל היו טרנספורטים של פולנים שנשלחו על ידי המחלקה של איישמן לאושוויץ כמחנה ריכוז.
כן. כן. אדוני יזכור שאנחנו נקבל תרגום מוסמך של ה... כן, אנחנו נטפל בזה שזה מיד. חשוב, ואני רואה פה שוב דברים משונים לי כבר על פניהם בתרגום. אנחנו נדאג להכין תרגום מדויק של שתי עדים. כן, אני עובר לפרשה אחרת מסוג הפרשיות שאנו מטפלים בהם היום. זה עניין העיקורים. אם ירשה לי בית המשפט להזכיר את הפרוטוקולים של ואן זה, הזמן הקצוב, מפני שברור שאי אפשר לגמור את כל זה אפילו אם נשב עוד שעה או אפילו עוד שעתיים. לא, אני מסכים שלא לגמור. אז אולי ניקח באמת את דוח זסן ונשתדל לראות היכן אנו עומדים בפרשה זאת. כן, זה יהיה טוב, אז נוכל, אני יודע, נראה איך שזה יתפתח. אני חושב שבכל זאת זה הדבר הטוב ביותר. נכון. אתם הייתם פשוט מאוד יותר מדי אופטימיים לגבי הישיבה של אני היום. מודה בזה, אדוני, אני נמצא בפיגור של שעתיים או שעתיים וחצי לפחות. כן. בידי חוות דעת של מומחה, פקד חגג, הוא נמצא כאן, הוא מוכן להיחקר. הוא בדק את כל התדפיס של כתב יד זסן. בבקשה. טוב, אנחנו לעת עתה, כל מה שכתוב קשור, כן, רק לעיון, כן? ופה זה, אני חושב פה זה נחוץ לקבל. אני רק אסביר את הדברים בקצרה. אני חושב פה זה נחוץ לקבל. זה לא פוגע, אז... פקד חגג מצא שכל התדפיס הזה מורכב מחומר שנתפס בשלוש מכונות כתיבה וחלקו נמצא בכתב יד. מה שלמה, אז פה אין צורך לעת עתה בהעתק הזה. תודה. הוא חילק את החומר הנמצא במכונות כתיבה לשם נוחיות הבדיקה ל-16 תיקים, ואת החומר אשר נמצא בכתב יד שם בתיק נפרד וסימן אותו במספר 17. הוא גם נתן מספרים רצים לכל העמודים. מה זה בנדים? בנד, זה כך נקרא סליל, כך זה נקרא בתדפיס עצמו, בנד 1, בנד 2. לכן הוא הלך בעקבות החקות. סליל 1, סליל 2. ובכן, כפי שאמרתי, פקד חגג מצא כי כל החומר המודפס נתפס בשלוש מכונות כתיבה. בשתיים נתפס רוב רובו, בשלישית נתפס רק עמוד אחד. לכן אנחנו רשאים מבחינה מעשית להתעלם מן המכונה השלישית, לפחות ברגע זה. הוא קובע שכל החומר המצוי בכתב יד המחזיק 83 דפים זהה עם כתב ידו של הנאשם בהתאם לחוות הדעת אשר כבר נמצאת בתיק בית המשפט, בעצם שתי חוות דעת,
האחת מ-17 לשלישי 61 והשנייה מ-10 לרביעי 61. כן הוא השווה את כתב היד אשר מסרתי בידו מן התדפיסים, אותם 83 עמודים, ומצא שכתב ידו של הנאשם הוא בהסתמכו על כתב היד שקיבל מלשכת 06. זהו תו 36. תו 36 זהו תצהירו של פקד חגג אשר בו זיהה את כתב ידו של הנאשם. פקד חגג קובע כי כל החומר הכתוב בכתב היד בתיק 17, כפי שנכנה אותו לצורכי הנוחיות, הכולל 83 עמודים, נכתב בידי הנאשם. פקד חגג קובע עוד, על סמך הסימנים שהוא נותן בחוות דעתו, כי התיקונים השונים המצויים בתדפיס הן באותם החלקים שנתפסו במכונה אחת והן אלה שנתפסו במכונה השנייה, ויש כאלה 86 שהוא מזהה אותם בבטחה, באים מכתב ידו של הנאשם. יש עוד מספר ניכר של תיקונים שפקד חגג יעיד עליהם, שיש לו נתונים לזיהוי, אבל איננו יכול להיות בטוח בקביעת זיהוי כתב היד. ואלה אין כל קונטר אינדיקציה לגבי כתב ידו של הנאשם. להשלמת התמונה אומר שבמספר מקומות מופיע בתדפיסים כתב יד אחר, במספר מקומות בודד, ואין זה שם שינוי הנוסח, אלא ניכר שהייתה זאת השלמה של דברים. אם משום שהדברים לא נקלטו כהלכה, אם משום שההדפסה לא הייתה טובה, אין זה תיקון אלא השלמה. מספר המקומות הוא בודד. כדי לשכנע את בית המשפט גם בדרך אחרת, כי אמנם מסמך זה מידי הנאשם בא, זה מסמך במכונה עם תיקונים בכתב יד. עם תיקונים בכתב יד, וחלק 80 וכמה עמודים כתובים בכתב יד. כל זה תצלומים. כל זה בתצלומים, כן, אין לנו האורגינל, יש לנו רק פוטוסטט. שמו של הנאשם מופיע פעמים רבות מאוד בתוך השיחה, אשר מתפתחת בינו לבין הדובר בו. הדובר בו נזכר 3 פעמים, פעם אחת במה שנקרא אצלנו טונבנד, מספר 12, בעמוד 2 בתור קמרד S, בטונבנד 27, עמוד 5 בתור קמרד זסן, ובטונבנד 28, עמוד 3, שוב קמרד זסן. ואיך נזכר הנאשם? באיזה צורה? איישמן. כלומר, בנוכח או באיזה צורה? תוך כדי שיחה. פונים אליו. כן? איך? אז מר איישמן, מה אתה אומר על זה? וככה, על הפעמים אין ספור. כן. לא, אין ספור, מוגזם, אבל פעמים רבות. אפשר לספור את זה.
העמוד הבודד אשר הודפס במכונת כתיבה אחרת, השלישית, אימותו היחידי, אני מבקש לקבל גם אותו, הוא בהיותו הדבק והקשר לדברים המצויים בכל התדפיס. זה בין עמודים שונים או זה סוף של משהו? זה מתקשר לשני? לא, זה סוף של סליל. אבל זה המשך מן הדבר הקודם, ובית המשפט יראה, אם ירצה לעיין בחומר לפני החלטתו, שהכל תמיד נסב סביב אותו נושא. בית המשפט יזכור כי הנאשם בחקירתו בלשכת 06 אישר שאומנם הוא קיים שיחה זאת, אשר מקצתה נתפרסמה בלייב, אלא הוא טען אז שהקטעים בלייב הוצאו ממקומות שונים, ולכן הדבק הדברים אינו מראה את גרסתו הנכונה. הם באיזה עמוד זה שם? בית המשפט ימצא את זה בעדותו של פקד לס, לא, ותגובותיו של הנאשם ללייב זה תף 41, 48, 49 זה שלושה מצגים. אנחנו מיד נזהה את זה. אני חושב שיש שלושה מוצגים שונים. הוא הגיש בשלוש הזדמנויות לפקד לס את ההערות שלו למאמר בלייב. העיתון תו 47, תגובת הנאשם תו 48, ותו 49 עד 51 תוספת לתגובה. זהו, תודה רבה. עכשיו, אנחנו לא הסתפקנו בבדיקה הפורמלית, וניסינו לעשות גם בדיקה משוואתית פנימית. יש לנו השוואה של מספר מקומות ניכר לפי התוכן. לפי התוכן. הדברים המצויים במסמך זה שנקרא לו לשם הנוחיות מסמך זסן, לבין הדברים שנאמרו בחקירה בלשכת 06. זאת בכל זאת ראיה מסיבתית. ובית המשפט ימצא כי במספר מקומות רב הנאשם חוזר בלשכת 06 על הדברים המצויים בתדפיס. לא אגיד שהוא חוזר תמיד, יש סטיות רבות, אבל יש התבטאויות אופייניות בתגובה לעניינים מסוימים שהם זהים בהודעתו ב-06 למה שמצאנו בחומר. השוואת הדברים האלה זה מול זה כפי שערכנו אותה מהווה לדעתנו הוכחה מסייעת חשובה ביותר שאומנם מה שמצוי בידינו גם מבחינת התוכן מזהה את עצמו כמסמכו של הנאשם.
החומר כולו, כל מה שיש פה, נסב על פעולתו של הנאשם בתקופת כהונתו בתפקידו ברייך השלישי, הוא מכיל אלמנטים אוטוביוגרפיים שונים, העמודים הכתובים משתלבים באיזו צורה שהיא עם התדפיס? כן, זה אותו הנושא, אדוני. הנושא הוא עבודתו של איישמן. לא, אבל לא, אני בצורה פורמלית יותר שואל, בצורה אם יש פורמלית, איזה בהמשך רפרנס. שאלה אינני חושב, לא. ופה חסרים כנראה 5 סלילים. כן. כן. זה בולט שזה בתדפיס, שם יש איזה היאטוס, איזו הפסקה, איזו מין... כל סליל הוא חילופי דברים על אותו נושא. לפעמים הדברים חוזרים ונשנים ואפילו באים 3 פעמים. אין מתודה העוברת מן ההתחלה ועד הסוף. לא יכולתי לגלות שיטה בשיחות האלה, אשר באופן, כפי שנאמר שם, זהו החומר אשר על פיו זסן ואיישמן צריכים לפרסם יחד ספר על פעולתו ברייך השלישי, אם כי יש כמה פרטים שאיישמן אומר, את זה תפרסם רק אחרי מותי, לא בחיי. רואים מתי כל זה חובר? כן, בוודאי. יש אפשרות של זיהוי תאריך מדויק. זה חובר בשנים 56-57, מפני שמדברים על 12-13 שנה מאז גמר המלחמה. נוקטים עמדה לגבי כנס למדעי היהדות בירושלים, ואיישמן מחווה דעתו על דיוני אותו כנס. אנחנו יודעים מתי זה היה. השיחות התנהלו לפי מה שאמור בתקליטים, בתדפיסים עצמם במשך כמה חודשים, 4 חודשים נאמר פה. אז זאת לא הייתה שיחה אחת רצופה, אלא היו שיחות שונות. יש גם הערות של איישמן בכתב ידו, מה שהוא קרא במרקנגן אמרנדה, הערות שוליים. יש גם לפעמים שהמשוחחים משאירים נושא מסוים לבירור נוסף, וזה נכתב. בסלילים של לשכת 06. כשפה כתוב בנד, זאת אומרת בראש כל עמוד נזכר מספר הסליל. נזכר מספר הסליל. כמו... מלבד 2 העמודים הראשונים, אני חושב שכתוב עליהם כן. עכשיו, אם מותר לי להזכיר לבית המשפט כי בהודעתו של איישמן נזכר עניין זה פעמיים. בעמוד 3191 אפשר לקבל 3191 של ההודעה.
61. זה טעות. אני לא מוצא את זה. יש שני מקומות, אנחנו נזהה אותם מיד, כאשר בהודעתו אצלנו אמר איישמן שהוא כבר דיבר על הנושא הנידון בבואנוס איירס. כן, זה באמת פה, ב-3191. Da will es mir scheinen, dass ich den Betreffenden, mit dem ich diese Sache auch besprochen hatte in Buenos Aires, über diesen Fall gesprochen habe. הוא נזכר שהוא שוחח בבואנוס איירס על העניין הנידון. נראה לי כי דיברתי עם הנוגע, איתו דנתי בעניין זה בכלל גם כן בבואנוס איירס. בעמוד 397 לפי מה שרשום אצלי, אני אודה לבית המשפט אם יבדוק את נכונות המובאה. 397. אין לכם שם? לא, זה... Ich sprach auch jetzt erst wieder mit Mildner, vor ungefähr 3 Jahren mag es Herr sein, und habe diese Sache zerpflickt in Anwesenheit von einem gewissen Herrn Saaßen, der akkreditierter, wie sagt man hier, Journalist in der Regierung drüben war. זהו העמוד? כן, 397. אפשר לקבל את זה? מה? אפשר לראות את זה? כן. ודיברתי גם אתה שוב עם מילדנר, זה עלול להיות לפני כ3 שנים, ופירטתי עניין זה בנוכחות איזה אדון זסן, אשר היה, איך אומרים כאן, עיתונאי מואמן בממשלה שם, פירקנו עניין זה לפרטיו. על סמך נתונים אלה שאני מוכן להוכיחם, א', זיהוי כתב היד, זיהוי התיקונים, ב', זיהוי התוכן הכללי של הנושא אשר התדפיס דן בו, ג', זיהוי קטעים רבים אשר בחקירתו בלשכת 06 הוא חוזר בהם באותו סגנון, לפעמים באותה לשון, על מה שמצוי בתדפיסים. תגובתו של הנאשם למאמר שנתפרסם בלייף, שהוא לא הכחיש כי אומנם הוא מהווה חלק מן השיחות שקיים, אבל איננו מתאר נכונה שיחות אלה. עקב העובדה שכל התדפיסים נסבים על פעולת הנאשם, כפי שנתבררה כבר במשפט זה, וכפי שהוא עצמו הודה בה, שהמחלקה שלו 4x4 נזכרת שם 10 פעמים בתור מחלקה שלי. אני מבקש את בית המשפט, לאחר שכל זה יוכח,
לקבל את התדפיס כראיה, כי אמנם החומר שבידינו הוא הודאה של הנאשם, הודאה בעין, אשר היא כשרה כראיה, מפני שלא ניתנה בפני איש בעל מרות, הודאה מחוץ לכותלי בית המשפט, אשר לגביה אני פטור מהוכחה שהיא ניתנה מרצון חופשי או ללא איום ופיתוי. זאת אומרת, אדוני איננו מסתמך על הסעיף 15 של חוק עשיית דין לנאצים. אני חושב שאינני צריך, אינני זקוק לאור חומר המשוועתי שבידי, אני חושב שאינני זקוק לסעיף 15. אני חושב שהחומר כשר כראיה בצורת עימות זו בכל משפט פלילי. אדוני חושב שחל על זה הסעיף 37(2) של Trial upon Information Ordinance? הודאה מחוץ לכותלי בית המשפט ודאי, כן. אבל שהדרישות של הסעיף הזה נתמלאו. זאת אומרת, הדבר בא מן הנאשם. אדוני השווה את הנוסח של הסעיף הזה? אני זוכר אותו. לא, כי שמה כתוב משהו מאוד מוגדר לגבי אופן הוכחת הודאת נאשם. כן, ודאי. שם כתוב שאם רוצים להוכיח הודאת נאשם בפני אדם personal authority, אולי נקרא את הסעיף. לא, אולי כדאי להשוות את הנוסח. בבקשה. זה ה-Evidence Ordinance וה-Trial לא upon Evidence. Ordinance. Trial upon Information Ordinance. טוב, כן. אני יודע. כן, כן. אולי למאוסנה כדאי לתת את זה, לא? בבקשה. למאוסנה כדאי לתת. תודה רבה. אני חושב 37(2), נדמה לי. כן. כן, כתוב פה, may be proved by the evidence of a person who heard, כלומר מי ששמע או מי שראה אותו חותם וכחל. אני אף פעם לא חשבתי שסעיף זה הוא היחידי אשר מכשיר הודאה בכתב של נאשם. אני חושב שאם אני מוצא בביתו של נאשם, ניקח דוגמה רחוקה מענייננו, אם אני מוצא תרשים עשוי בכתב ידו, ואני יכול להוכיח שזה בכתב ידו, של מקום ביצוע עבירה, של מקום אשר בו למחרתו נעשה שוד שהנאשם חשוד בו, ובחיפוש בביתו נמצא תרשים זה, התרשים הזה כשר כראיה, אם אוכל להראות את הנסיבות אשר בהן נתגלה, ואשר תצבענה על כך שאומנם התרשים מן הנאשם מקורו. זאת אומרת שזאת לא דרך ההוכחה היחידה. כך טענתי. אדוני טוען. זה איננו אקזוסטיב. טוב, האם נבדק אם יש איזו פסיקה ביחס לסעיף הזה? איזו אסמכתה למה שאדוני אמר עכשיו? אולי כדאי לא פצע אותם. אני חושב שיש. כן. אני אינני זוכר את זה, אני מוכרח לומר. זה אחד הסעיפים המוזנחים, החשובים מאוד, ובדרך כלל ואני חושב שיש לא אסמכתה. זוכרים אותם. מכל מקום, אולי נשמע את הסנגור, אם יש לו מה לומר, בעניין עצם הגשת המסמך, אולי אנחנו נוכל לחסוך לנו. אולי אפשר להראות לדוקטור צבא את הסעיף גם ודאי, כן. ודאי. כן. אני כשלעצמי אינני בטוח שהסעיף הזה חל על הודאה של אדם
לפני שהוא נאשם. ייתכן שזהו סעיף שחל רק על נאשמים שמוסרים הודעות, למשל במשטרה. נאמר בפירוש שלא בפני השופט החוקר יתר ההודעות של נאשם, איך להוכיח אותן. אבל אחרי שיש לו כבר מעמד של מואשם, כפי שנאמר. או כמו שמוכיחים שיחות של אסירים בבית סוהר, זה מה שכבודו מתכוון? אחרי שהוא כבר יושב בבית כלא ואחד האסירים מדווח על מה ששמע מפיו. לא, אז יחול הסעיף 37 שנה. לא, אבל אני שואל אם כבוד השופט דוקטור לוי מתכוון לדברים כאלה. אני קודם כל חושב שזה מתכוון לרישום הודעת נאשם, הודעה בעין במשטרה. או זה מתחלק בכלל לשני חלקים, בעל פה או בכתב. כן. אבל כל מיני הודעות בעל פה או בכתב של אדם שיש לו מעמד של נאשם. ולא של אדם שהוא היום נאשם, אבל בזמן ההודעה, שההודעה הייתה אחרי ביצוע העבירה המיוחסת לו, אבל לפני שהוא הואשם בכלל. זאת אומרת, המסמך הנידון פה, הלא Der Angeklagte hat, es liegt nichts vor, wonach er bestätigt hat, dass dieses, was niedergelegt ist, seine Aussage ist. Er hat nur stets erklärt, auch bei der polizeilichen Vernehmung, dass eine Besprechung auf Band stattgefunden hat, aber er hat niemals gesagt, dass das, was niedergeschrieben ist, auch der Inhalt des Bandes ist. Im Gegenteil, er hat stets erklärt, das ist verdreht worden, das sind nicht meine Aussagen. So viel ich weiß, sagt der Angeklagte, von den Veröffentlichungen im Live-Magazin, sie seien nicht wahr. Aber wie ist es mit den Manuskripten, die von den Tonbändern abgeschrieben wurden? Das ist richtig. Die Live-Ausführungen beruhen ja auf diesen vermeintlichen Tonbandaufnahmen. Bestreitet er auch deren Richtigkeit? Er kannte damals ja den Inhalt der Tonbänder nicht. Er hat das ja jetzt erst gesehen. Was man hier müsste, man müsste anstatt dieses Dokuments den besseren Beweis holen, nämlich den Zeugen Sassen, der es aufgenommen hat, ob er das der Wahrheit gemäß übertragen hat. Ich kann anhand der Unterlagen jetzt schon nachweisen, dass er es in seinem Interesse gedreht hat. Ich möchte nur zum Beispiel auf eines hinweisen. Das heißt, in der Einleitung auf Seite 6, da wird die Frage besprochen, dass Eichmann gesagt haben soll, mit Freuden springe ich in die Grube, denn 5 Millionen, jetzt auch Juden oder Reichsfeinde, sind ja umgekommen. Das wird diskutiert und dann heißt es hier auf der Seite 6, das spielte keine Rolle, das musste Reichsfeinde heißen, denn ich hasste die Juden ja genauso wie die anderen. Das deckt sich aber gar nicht mit einer späteren Stelle, wo er selbst ausdrückt. Sie finden bei seinen eigenen Darstellungen niemals derartige Ausdrücke. Herr Generalstaatsanwalt, wie denken Sie sich den weiteren Gang der Dinge? Ich beantrage die Annahme dieser Urkunden als Beweismittel. Dann kommt bestimmt Dr. Servatius und beantragt die Vernehmung Sassens in Argentinien. Und dann sitzen wir hier und warten. Vom Standpunkt der Rechtshilfe ist Argentinien von Israel nicht weiter entfernt als Deutschland. Ich bin dessen nicht so sicher. Und ich möchte bemerken, dass wir uns schon in einem sehr vorgerückten Stadium des Verfahrens befinden.
Ja, aber dieses Dokument ist von solcher Bedeutung, dass ich ohne Rücksicht auf das fortgeschrittene Stadium des Verfahrens jede Anstrengung machen werde, um es als Beweisstück vorzulegen. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.